מה אתה? מוסלמי, נוצרי, בדואי, דרוזי. זה לא באמת משנה. הרי בסופו של יום, אתה ערבי ישראלי. בשנים האחרונות, אנו עדים למגמת עלייה של ייצוג ערבים במדיה ובתרבות הישראלית. ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. מבחינת רוב הציבור הישראלי, אותם אייקונים נחשבים ערבים ישראלים. אלא שבציבור הערבי, יותר ויותר צעירים מגדירים עצמם בכלל כפלסטינים. ולא הולכים לפי המוסכמות הקבועות במיינסטרים הישראלי. אז מה עומד בבסיס השינוי בהגדרת הזהות? תם בן עפר הוא אחד מסמלי השינוי שעובר כיום הדור הצעיר. מבחינתו, יש היררכיה בין מספר זהויות אותן הוא נושא, שתלויות לא פעם במקום בו הוא נמצא. תלוי מי אני נמצא. באמת, תלוי איפה אני נמצא. פה בארץ אני אגדיר את עצמי פלסטיני. בכל העולם אני אגדיר את עצמי פלסטיני, אבל מול ערבים ומול פלסטינים, אני חושב שאני אדם לפני הכל. אבל פה הפלסטיני, הגדרה הפלסטינית, זה כי משהו שמנסים למחוק, אז היא מדרגה. גם כשאני אומר, כשאני מוסלמי, זה לא אך ורק דת בשבילי, זה לא דת אפילו, זה לא שאיסלאם זה לא דת, בשבילי זה לא הדתיות של זה, זה עיד אל-פיטר טענה, זה התרבות, הארומה, הריח, אתה בא לנושא. אבל זה עניין של סטטוס, נכון? בוא נדמה את זה לסטטוס. סטטוס פה, הנה פה זה קיים. אם אני בישראל, אז הסטטוס שלי הגדול זה אדם, בן אדם, נגיד ככל. אז פה כשאני בישראל, אז דוחפים אותי, אין לי תנאים של בני אדם, אז כן חשוב לי לצעוק על המדרגות הנמוכות יותר עד שאני אעלה לסטטוס, שזה פלסטיני, שזה אותן מדרגות שתאמר מדבר עליהן, למעשה שלבים בפיתוח הזהות הקולקטיבית שהממסד שואף לטפח בקרב הערבים בישראל. מערבי פלסטיני מצופה שתתקדם לערבי ישראלי, שעושה שירות לאומי ואולי אפילו משרת בצבא. ממש כרטיס כניסה לחברה הישראלית. ביר אל-מכסור הוא כפר בדואי בצפון שתושביו מגדירים עצמם ערבים ישראלים, וחלקם אף משרת בצבא. במקום כזה, אין ספק שהעיסוק בזהות הוא לא משהו שמטריד את התושבים. محمود حجرات تشاب اكفر عبر تعليق של פלסטיניזציה או התפקחות כלשונו מאשלאת הזהות הערבית ישראלית בימים אלו محمود מקיים מפגשים עם צעירים וצעירות מהכפר כדי שיעברו תהליך דומה לזה שהוא עבר. ليش ما حدا بيحكي عن موضوع الهويه بالجو بالقريه هاي؟ اول شيء التوعيه مين موجود الشيله قد ايه فكره انه لازم نكون احنا مع الدوله حتى لو انه تكون هويتنا محدده فهذا الموجود يعني ماشيين على الموجود بدون ما نغير بدون ما نفكر على اجدادنا اللي قبل وهذا الشيء الموجود الا شيء نخلصين للصبا انا لو ما اصلح لاבין انا لو شو لو ما اصلح لاבין انا خايف شيء جامش بكل خبره وبكل كبوصه יש كبوصه خلصه قربان شمكربن تعصمه متى شيء ואני חושב שהתפקיד שלי זה להסביר לו למה חשובה הזהות. انت كنت تعرف حالك اسرائيلي كنت عارف حالي اسرائيلي الجو اللي حواليك الموضوع مو مطروح ما تفكر به يعني هذا الموضوع ما تتفكر به فيه ليه فخلاني ابلش هو انتقال من البلد اللي انا عايش بيها واتعلم بيها لمدرسه مارلي اسعبلي. מבחינתו של מחמוד, העניין פשוט. כל מה שהוא הזדקק לו היה פקיחת עיניים. במקרה שלו, זה היה מעבר לבית ספר ביישוב אחר. שם הוא זכה לקבל חינוך שונה שגרם לו לגבש את זהותו כפלסטיני. מחמוד זוכר במדויק את האירוע המכונן שגרם לו לחשוב אחרת. אוסטאז אל-ערבי גאל לי בדק תקדם קסידה בלמסאבקה, פבלשת אדור על קסידה. לגית קסידה תאשירה לשער הישאם אל-ג'ח. קסידה ת'וריה اللي فيها الوضع العرب والتشتت والتفرقة والعنصرية وكل الشغلات هاي فكانت نقطة بداية لبحث بالقصائد وبالشعر بالذات. طب ايش بمنع من التوعية والتربية للهوية توصل البلد؟ ليش متعلق بالقيادات؟ قيادة البلد رئيس المجلس واللي حواليه. הנושא של העלאת המודעות, אם כך, הוא המפתח לגיבוש הזהות. וזה המסע של מחמוד לצעירים. אחר תעריף לאנסן הוא כאן חי לו תאריך. פיה שב, אקרא תאריךק, שוף איש שר מעק גבל, ובלור שחסיה,
التفكير اللي يتماشى مع اللي انت موجود به. כדי ללמוד יותר על כל נושא הזהות הפלסטינית ועל מה בעצם גורם לכל אותם צעירים ערבים שחיים במדינת ישראל להגדיר את עצמם כפלסטינים, באנו לבקר בעמותת בלדנה, עמותה הממוקמת בחיפה ושעוסקת במחקר ואולי גם בחיזוק של אותה זהות. بلدنا هي جمعية مستقلة اللي بتشتغل مع الشباب في الداخل الفلسطيني، جمعية اللي اجت بالاساس مشان تكون اطار حاضن لكل الشباب العرب الفلسطينيين اللي موجود، بتضم عدة مشاريع اللي هي بتشتغل على كل موضوع القيادة، على كل موضوع مناهضة الخدمة المدنية، مناهضة العنف، مناهضة كل الاشياء يعني اللي بتهدف لتشويه الهوية الفلسطينية. بنتعامل مع بنشتغل مع شبيب اللي هن من اجيال 13 لاجيال 29 بمراحل مختلفة بمشاريع مختلفة. מבחינת קאמר, הזהות הפלסטינית קשורה לשורשים שלה והמקום ממנו היא באה. הלא היא פלסטין הכבושה מאז 48. طب شو الاسباب اللي بتؤدي للخبطه حول موضوع الهويه الفلسطينيه؟ المدارس اليوم موجوده عندنا في الداخل الفلسطيني هي تنتهج يعني المنهاج اللي موجود فيها هو منهاج تعليم تعنكول اسرائيلي، ما في تطرق لكل موضوع الهويه الفلسطينيه، الروايه التاريخيه الفلسطينيه للشباب العرب، المدارس العربيه اليوم بتتعرض لعده تضييقات بالاضافه لانه في نوعيه رقابه معينه من ناحيه مضامين ايش هي بتقدر تمرك للطلاب العرب. تقريبا في عندك ما يقارب من الابحاث اللي طلعت ما يقرب من 30 ل 40% من الشباب العرب اللي بيعرفوا حالهم الفلسطينيه بدون معرفه اللي هي كافيه لكل موضوع الهويه. روام شراتي منائله شطفه بعموتات سباك الرؤوت، هبولت من نوار عربين ويهودين لكيدوم شطفوت دولوميت كل سنه. سالتي اوتا ما غورم ليותר ويותר عربيين كيوم بكام مدور الشليش على النكبه لاجدات موكي فلسطيني بشنات ال80 وال90 كرا ماشو بقوت يوم الادامه شايا ب70 بشنات ال70 اوكي زكيلو ام نستقل على اثنين دوارين شايو مود مود خزاكين لزهوت الفلسطينيه ب48 هعنيان هيا شنات ال70 ده جام الافغانه الرشونه של ההתארגנות הראשונה כפלסטינים פה, שהם כאילו עושים משהו נגד הממשלה, והדבר השני זה היה באמת אירועי 2000. אני חושבת מאז אירועי 2000 אנשים יכולים להגיד, והדור השלישי החזק, גם זה עניין של דורות, הרי הדור השני לא יכול באמת, הוא היה יותר מפחד ויותר מפוחד, וגם אימו עליו בכל מיני שיטות עכשיו, אתה לא יכול לאיים על פלסטינים, על הדור השלישי. הדור השלישי הוא מאוד מאוד חזק, גם משכיל, יש את העניין הזה, ההשכלה היא מאוד מאוד חשובה בעניין הזה, שאני חושבת שהיא מאוד מאוד תרמה. ב-15 ליוני 1948 הגיע לכפר הידיעה על הגירוש מיפו. احنا من وقت الاحتلال لليوم احنا عم نتعرض لموجات عنصريه مختلفه من قبل الدوله، الشباب اليوم الموجودين بتعرضوا لعده انواع عنصريه، يمكن موضوع الاحداث الاخيره، كل التعرض اللي بتعرض له الشباب العرب من ناحيه تضييقات مختلفه، وفي كمان كل موضوع الطائفيه رامي ما ننسى، في شي مرحله لما احنا بدنا نتهرب من كل موضوع الطائفيه، واليوم في عندنا بالذات في عندك عده احزاب، عده مؤسسات اللي بتشتغل مع هاي الشريحه مشان توعيهم على كل موضوع الهويه الفلسطينيه والهويه القوميه. فمن هذا المنطلق ممكن يكون كمان حيز للهروب من موضوع الطائفية هو الانتماء أكثر لموضوع الهوية الفلسطينية. אז לא רק שהחברה הפלסטינית מאותגרת מבחינת העדתיות שלה, אלא שגם מדינת ישראל מייצרת הפרדות נוספות המקשות על גיבוש זהות אחידה. הפילוג הפלסטיני הפנימי, הסגר, המחסומים, החומה, כל זה בעצם יצר איזשהו מצב שונה ופילוג בין הקבוצות השונות של הנוער הפלסטיני, שלדעתי זאת אחד המטרות של המדיניות הישראלית, שאנשים יקרו לעצמם פלסטינים, אבל שזה יהיה פילוג פנימי ושוני, ובאיזשהו מידה גם קונפליקט ביניהם, יצירת דימויים שונים אחד על השני, איך שהפלסטינים מעזה, התפיסה שלהם, הדימוי שנוצר על הפלסטינים בירושלים או בתוך ישראל. הדימוי הזה והיצירה הזאת של זהויות שונות, במידה מסוימת משרתת את המדינה, את הכיבוש, את השליטה של ישראל על הפלסטינים.
ليش تعزيز الهوية الفلسطينية مهم؟ تعزيز الهوية الفلسطينية انتماءً للشعب الفلسطيني، انتماءً للقضية الفلسطينية، كوني جزء لا يتجزأ من الشعب الفلسطيني وكوني جزء لا يتجزأ من فلسطين بشكل عام، إنما لا يعني منع كل موضوع الفصل بين الفلسطينيين كان داخل ضفة غزة ولا القدس، الشتات والشتات، كل موضوع التقسيمات اللي انعملت، بينما إحنا جزء لا يتجزأ من موضوع الهوية الفلسطينية. נראה כי חלק מדור הערבים הנוכחי כבר פחות חושש להתגאות בנרטיב ובזהות שלו כפלסטיני. אני חש מהפעילות הפוליטית שלי בבתי ספר ובמגע עם הגיל הזה, יותר ויותר אני חש שיש גיל שאומר אני פלסטיני. אלא שבקרב אותם צעירים ההרגשה היא שהממסד ממש נאבק בזכותם להגדרת זהות עצמית. انا بقدر اقول لحالي اعرف عن حالي فلسطينيه. الدوله يعني بتحاول تزرع بمخنا هذا الخوف وهذا الاضطراب، هذا يعني الشكوك، وبتفكرنا مش بحاجه نعرف عن حالك فلسطيني. هذا بالضبط الدوله بدهم اياه يفكر. מה קורה כשהערבים המתגאים בזהותם מנסים להגיע אל המיינסטרים? כדי לבדוק זאת, אין במה מתאימה מכך מאשר ההופעה של תאמר נפאר בחיפה. בה הזהות הפלסטינית פוגשת את היהודית-ישראלית. אנחנו לא רוצים אותו פה. יגדיר את עצמו איך שבא לו, אנחנו יודעים שיש מדינה אחת, מדינה יהודית. המדינה הזאת היא של עם ישראל. אני לא מקבל את ההגדרה הפלסטיני, יש ערבי ישראלי. זה מה שיש. אני הגעתי היום על הדעת שאני אורג'יני אנו פי ערב בחפוש מנתעדידת תבעיתן ובאיזן אללה בסיר בסמניח. انت عربي بفهم اللي بيستحيش بهويته وبيستحيش انه هو عربي، كيف بتعرف حالك؟ انا احرف حالي كعربي مسيحي فلسطيني. اذا بتيجي للهويه فلسطيني عايش باسرائيل، لانه للاسف هذا الوضع، فاهم شو قصدي؟ دعم لتامر ودعم لانه احنا عرب، لازم ندعم هذا الشخص اللي هو مش مستحب عربيته ومتفائل انه هو عربي وبيجي بقدم كل جراءة. למה המדינה צריכה לשתף פעולה עם אנשים שמעוררים לאומנות פלסטינית? אלא שגם בהתלטות היצרים הצלחנו למצוא ישראלים התומכים בזכותם של ערבים להגדיר עצמם כפלסטינים, גם אם זה מלווה בהסתייגות מסוימת. לי אין קושי עם איך שהוא מגדיר את עצמו, כי בתפיסה שלי כל אחד יגדיר את עצמו איך שהוא רוצה. זה בסדר. אני חושבת שזו טעות בעיניי שהוא מגדיר את עצמו כפלסטיני בשעה שהוא גר במדינת ישראל, מבקש תקציבים מקרנות ישראלים, אבל אני לא אסנה בן אדם או ידיר בן אדם רק בגלל שהוא רואה את הזהות שלו אחרת. ערבי ברברי, ערבי אינדיאני, ערבי מסריח, מעל בגרות, תנו לי אחמד, ערבי תתיח. הקהל החצוי, זה הערבי וזה היהודי, משולב לגמרי. כשהוא שר על העלבונות שיהודים מתיחים בערבים, ערבי אינדיאני, ערבי ברברי, ערבי מסריח, הוא משקף לקהל טעימה מהמציאות המורכבת שאיתה מתמודדים ערבים אזרחי ישראל. אני חוד נסטני, חוד לוסי אהריש, מתלן, אני ג'ד בחקי. הנה היא סמל. هلا واحد من المتظاهرين هون صرخ بوجهي قال لي تبيه ولما يبيه وتخش يبيه عربي اخر مناسب لهم ان يختاروا العربي يعني انه مش العربي الفلسطيني ما خصش مناسب انهم يختاروه هم يعني هنا مثلا بيقولوا لي مرات هاي لوسي هاريش بفوت على لوسي هاريش ما بعرفش 100,000 فولور بالفيسبوك ولا عربي تقريبا يا زلمه 250,000 250,000 شوف اللي هذا كل كفود انت مرتجت تعرفين نخل ولا عربي قال اهيم ولا يعني انه هم اختاروا انه ابو مازن مين مختاره مين بده اياه يتعامل معه يعني بالاخر بدهم هم يشوفوا
بدهم العربي اللي يمشي حسب كيف ما هم شايفين العربي الإسرائيلي אין מה לעשות. הזהות היא מרכיב כל כך מהותי בנו כבני אדם. לא משנה כמה אנשים עלולים לא לאהוב זאת, או אפילו לשנוא את זה. יותר ויותר ערבים ממשיכו לקרוא לעצמם פלסטינים. אולי אלה מתנגדים לכך, לתם אולי משפט תגובה הולם בסוף ההופעה. בהתאם לסעיף 90 לצו הוראות ביטחון של יהודה ושומרון לשם שמירת הביטחון בסדר הציבורי אינני מכריז בזאת כי זה שטח צבאי סגור. רגע, הוא סגור לכל אחד, הוא סגור לאנשים מסוימים. עובדה שאתה נותן לאנשים מסוימים. אתם רואים שיש סכנה ביטחונית בעצם המפגש בין ישראלים לפלסטינים? ברור. הקבוצה שנמצאת כאן לא יכולה לעבור. בזמן שאנחנו פה ובצד הפלסטיני בנקודת הכינוס יש כ-70 מפגינים שמפגינים בצורה לא אלימה, הם נשארו שם להתפלל ולעמוד ובשלב מסוים הצבא עצר את אחד מהם, הייתה התכתשות, עצר את אחד הפעילים. רוצים לעשות פה זה לבנות כביש עוקף נבי אליאס, שזה כביש מיועד בעיקר למתנחלים שצריכים לעבור פה ולא רוצים לעבור דרך הכפרים והערים הפלסטינים פה. בניית הכביש בעצם בסופו של דבר על קרקע מתרגמת ללקיחת אדמות פלסטיניות, בין השאר האדמות שאנחנו עומדים עליהן עכשיו, שזה אדמות שגדלים במצי זית, שהפלסטינים שגרים בסביבה מסתמכים עליהן למחייתם. מה שאנחנו עושים היום בעצם זה סוג של פעולת מחאה. קודם כל היא התחילה מפעולה שהפלסטינים הובילו כשהישראלים עוקבו במחסום, שהיא הייתה הורדת השלטים הישראלים שסימנו את העצים שמיועדים להריסה. ומה שאנחנו עכשיו עושים זה אנחנו תולים שלטים אלטרנטיביים שמסבירים בעצם מה זה העץ בשביל הפלסטיני הממוצע שגר פה, שזה משהו שמסתמכים עליו למחייתם. והמטרה של הפעולה הזאת היא זה להזכיר לצבא או למי שיבוא ויהרוס את העצים האלה למטרת בניית הכביש, למי הם שייכים. אני לא יכול ללכת לעבוד בתוך ישראל, אין לי אישור, אני לא יכול לעבוד. אני רק עובד באדמה שלי, בזיתים שלי. יבוא עכשיו הממשלה או הכיבוש, יבוא, יעקור כל הזיתים שלנו, למה? יעשה כביש חדש למתנחלים, רק למתנחלים. יעשה כביש לא בשביל השירותים, בשביל האנשים פה, באוזור. מה זה? זה כביש ביטחון? זה לא ביטחון, זה כביש הפרדה. זה כביש הפרדה בשביל המתנחלים. מאות אנשים הגיעו ביום ראשון להפגין נגד הטבח המתרחש בסוריה. מפגינות ומפגינים יצרו שרשרת אנושית בין שגרירות ארצות הברית לבין שגרירות רוסיה כאות לסולידריות עם העם הסורי ותושבי העיר חלב. אמנם ההפגנה הייתה שקטה יחסית, אך השלטים שהחזיקו המפגינות והמפגינים זעקו זעקה ברורה. אני כיהודי לא יכול להרשות לעצמי
להיות בנקודה בהיסטוריה שאני רואה טבח כזה קורה, ולעמוד מנגד. התחושה הזאת היא שכל כך הרבה זמן להגיד, אני קטן, אין לי יכולת. איפה היינו? מה עשינו? למה לא היינו? למה לא עשינו? איך יכולתי שלא להגיע? זאת אומרת, זה מה שהרגשתי היום. שזה הדבר הכי חשוב שיש לי לעשות היום. והיום עבדתי עם אנשים מבוגרים, אנשים שהם ניצולי שואה, שאחת מהאנשים אמרה, זה יכול לקרות לנו, ודיברנו על זה שזה כבר בעצם קרה לנו. לא לדרוש שהעולם יפתור את הבעיות בסוריה, אנחנו צריכים לעשות את חלקנו, ויש לנו מה לעשות, אנשים, כל כך הרבה אנשים נהרגים שמה, יש מה לעשות מחנות פליטים כיום, לדעתי זה אפשרי, אבל צריכים לשים על זה את הדעת, ולדרוש את זה, ובשביל זה אני פה. מה שארצות הברית ורוסיה יעשו, הקול שלנו הוא קטן. מי אנחנו שנגיד להם מה לעשות? לחץ גדול בינלאומי מביא לתזוזות טקטוניות, קטנות, אבל מביא. מה אתם עושים? אנחנו עומדים פה. מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם עושים? Europe and America very much are ignoring Arab violence against Arabs. In the Middle East because it's easy to ignore. They think it doesn't affect them. Of course it does. It's obviously the refugee crisis in Europe is part of this. The rise of Daesh, ISIS is part of this. And there will be more if we don't deal with this in a humane, reasonable way. There will be more attacks in the West. נראה לי שהגיע הזמן שהגבולות זה משהו שהוא פסה. כאילו, יש משהו שהוא מעבר לגבולות. יש ברמה האנושית שצריך להתעלות. וזה מה שהייתי מצפה ממנהיגים, מגברים שיעשו. שיתעלו מעל הגבולות האלה. להבין שיש שם אנשים שהם לא האויבים שלנו. הם אנשים שהם סובלים, זה ילדים שעכשיו אני עם כל השכבות האלה, אין להם את כל השכבות האלה, אין להם את המעטפת שתעטוף אותם. וזה, לא, זהו, כאילו, זה מה שאני יכולה לעשות כרגע. Here in Umm Al Khair, we face a demolition. It's an annual demolition. Every year we face 3 or 5 demolition here. And all of the houses in my community got a demolition orders, and we are waiting. And every day in the morning we are just check the near roads to see if the bulldozers come to demolish or not. Yes, we got 9 times demolition in my village. Every demolition 6 to 7 houses, and this makes the life horrible, and we are suffering from this a lot. And we hope one day to arrive to without to live without a demolition, to live in peace in my village. I think it's very important to accompany these people in their struggle to survive under a military regime, to create a situation where they can stay in their homes and stay on their land and resist the terrible apartheid regime that is happening here. So today we are invited to Umm Al Khair by the residents here on International Human Rights Day. It's a day that's celebrated all over the world as a celebration of human dignity and the rights of all people to housing, infrastructure, and education. Here in Umm Al Khair and throughout the occupied territories, the human rights of residents are not respected. They've been denied the right to housing, education, and other essential resources. And we're here working with them to cultivate the land
which so often they can't without interference from settlers and from the military. Even just over the past 4 months, there's been 3 demolitions here, and the Israeli army is basically trying, and not really even slowly, quite quickly are trying to push out the Palestinians of Area C in the South Hebron Hills, which is where Umm al-Khayr is situated. If you were to look over the mountain right now, Umm al-Khayr is under a settlement called Carmel, and you can really feel how, if you're living in the South Hebron Hills as a Palestinian, you are constantly surrounded by the Israeli occupation. And as an Israeli, and also as a Jewish person, and as a human being, it's important for me to come and stand with the residents of Umm al-Khayr and say, I don't believe in this, I don't stand for this, and I will fight for you. The presence of Jewish and international activists in Umm al-Khayr shouldn't be necessary. Ideally, one day, people from all over the world will come to Umm al-Khayr to visit, to meet the wonderful families here, to experience the warmth and the hospitality and the kindness and generosity. But that's not the case today. Today, we need to have Jewish and international activists on the ground in Umm al-Khayr to support the work that family members here do to defend themselves, to advocate for themselves. The people of Umm al-Khayr have lived in this spot since the 50s and are still denied access to the most basic facilities, the most basic services and amenities. The people of Carmel, since the day they set foot here, were taken care of because the government sees them as human beings worthy of care. All it takes is looking around Umm al-Khayr to understand that the government of Israel has no such goodwill towards the residents here.